אני ואחותי פותחים פה כן, את זה. אני ואח שלי, כמו שהוא אמר, אנחנו פותחים את זה. זה של ויג'יטה. למעלה יש של גוקו, אם אתם לא אוהבים את הדמות של ויג'יטה. אז יאללה, קדימה לפתוח. כן, אני אשים לכם קישור של הערוץ של אחותי בתיאור של הסרטון. אם היא רוצה תשים גם, לא חובה. הוא יגיד לי איך לשים, כי אני רק מתחילה, אז אני לא כל כך יודעת איך לשים. אוי, לא יצא לי כלום. לי יצא רק 3. אני לא יודעת אם תמיד זה היה לי טוב או מזל לא. משום מה בשלום. אני לא... אוקיי, קמהמהה קטן, קדימה. לא ישתגר, לא טוב. ואני מת. לא, אנחנו וזהו, לא תיקו. קרה כלום. אני מתתי, תגידי תודה, סקיפ. סקיפ גם אני עשיתי. לרגע מה זה? חשבתי שיצא לי לג'נדרי ולי. גם אני... תרשמו בתגובות אם גם אתם חושבים. את האמת, אבל בסדר. מי אתם מה אתם... טוב, רוצים לראות קרב שלי נגד אחותי, זה כבר נעשה בפרק אחר. אם נגיע לסרטון הזה ושל אחותי בשניהם ל50 צפיות, מטרה טובה. יאללה, 50 צפיות. אנחנו עושים קרב דרגון בול לג'נדס, PvP, יש לי אותה כבר בחברויות, אני אטפל בזה. כן. טוב. ביי. ביי. אוהבים אתכם.